היי גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון, היום אני סופר מתרגשת, כי אני נמצאת בבית של לאה. לאה קראה לי SOS, אמפר אותה לאירוע חשוב, וחשבנו שניקח כבר את ההזדמנות להראות לכם איך אפשר בעצם לצאת קצת מהקופסה בקטע של איפור. אני הולכת להשתמש גם בפלטה שלי היום, אז תוכלו לראות עוד לוק עם הפלטה. לוק מאוד מאוד קל, אני חושבת שכשאת תשבי בבית אחר כך ותראי את הסרטון, עתי בשוק כמה שזה לוק איפור קל, ואת תוכלי לעשות את זה בעצמך בשנייה. תוכלו גם ללמוד וגם אולי קצת להכיר את לאה אם אתם לא מכירים. אקשקש קצת, אני אלמד אותך טיפה על איך עשיתי את הלוק. ובאמת, באמת להקפיד ולהגיד שפנים אלה פנים, זה לא עניין של גיל, כי לאישה אין גיל, ותעיזו, לפעמים דברים שמקובעים ואומרים, צללית, כתומה או חלודה או כזה או פיוט, להעיז. אז אם אתם אוהבות לראות נשים מעיזות ואתם פחדות להעיז בעצמכם, זה סרטון בשבילכם. אז אם אתם רוצים לראות איך עשינו את זה, פשוט תמשיכו לצפות. אבל תגידי לי מתי אני יכולה לדבר. את יכולה לגמרי. אשלי, זה קורה. סוף סוף הגעת לאפר אותי. בפעם הקודמת חיכיתי, נכנסת להיריון. חיכיתי שוב, נכנסת להיריון שוב. אז אם חושבת שתיכנסי להיריון שוב, סוף סוף יהיה רגע. תתחילי לאפר, שלא תוך כדי גם זה יקרה. משתמשת קודם כל בקרם לחוט של בובי בראון, יש בו ויטמין E, ואני אוהבת אותו מאוד כבסיס לאיפור. חריח. זה תריח, זה כמו לימוני כזה. גם המגע שלך היא מלא. שאני לא אתרגל לזה. כשמניחים את הקרם, כמו שאת שמה לב, זה לא רק כאילו להניח וזהו. כי צריך ממש לעשות את זה לתוך האור. בעדינות, כן. עצם זה שעושים מסאז' קטן לאור, זה כבר עושה זרים אדם, זה כבר מנפח טיפה גם את האור. כבר נראית מוארת, לא? וזה קרם לכל הגילאים. בוא נגיד לכם את האמת, אין דבר כזה קרם לגיל מסוים. זה בהתאם למצב האור. נערה בדרך כלל אין לה מצב אור שהיא צריכה לחוט עשירה כזאת. אני אומרת, לא לבחור קרם על ידי גיל, אלא על ידי מצב האור פשוט. איזה גיל? על מה היא מדברת? איזה גיל? יש גיל אחד, הגיל הנכון. יש יותר ניסיון, אין גיל. מחכה שהקרם יעבוד. פריימר למתחת לעיניים, יש פה גם לחוט של סמשבוקס, ממש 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 בעדינות, כבר תוכלי לראות ההבדל בין הצדדים, מאיר, יש בו לחוט, עוזר בעצם למנוע שהקונסילר לא ישקע לתוך קמטוטים באזור הזה ויבליט אותם. מוצר מדהים שאני שנים מתעקשת להשתמש בו תמיד לפני אירועים וכולי, אני מקווה שאתם רואים את זה, זה הקלרינס ביוטי פלאש בום, מי שהייתי הרבה זמן בערוץ כבר יודעת את זה, זה פשוט, זה מסכת לחוט, אבל מתחת למייקאפ הוא נותן זוהר מטורף. אבל הסוד זה שצריך להניח אותו ומיד לשים את המייקאפ, לא לתת לו להתייבש. אז אני משאירה אותו בעצם בתחושה הזאת של הדביקות, קצת טאקי מה שנקרא, עכשיו המייקאפ יתפס עליו. אני הולכת להשתמש בשילוב של שני מייקאפים עלייך היום. אחד זה הבובי בראון Skin Long Wear Weightless Foundation, שהוא עם כיסוי אבל הוא כליל יותר, וטיפונת מהלוריאל טרומאט שייתן לנו קצת יותר כובד למייקאפ, כי בכל זאת את הולכת היום באמת לאירוע שהולכים לצלם אותך, ו-you know, פפרצי ומגזינים ופלאשים וזה, אז אנחנו צריכים בכל זאת קצת יותר, קצת יותר כיסוי גם, שהוא יצטלם מהמם. יש גם מייקאפים שהם יותר מדי נצמדים, ואז מה שקורה, מראה את כל החריצים איפה שאת לא רוצה, מרוב שהמייקאפ דביק ומרוב שהוא עבה. משהו שאני עושה שמאוד מאוד שונה מהרבה מהפרים, אולי את תשימי לב, אני שמה ממש קצת מייקאפ, אני לאט לאט מוסיפה אם צריך, אני אף פעם לא מתחילה עם הרבה. אנחנו מאוד צריכים להיזהר, לא לשים שכבה עבה מדי על הפנים, כי אז הוא פשוט מבליט דברים שהם לא באמת שם. זה נראה כאילו אנחנו עם מה שנקרא הפנים של ישראל מתייבשת. אבל אני אומרת שתמיד בהרגשה בפסיכולוגיה אומרים, מה, לא שמת לי מספיק מייקאפ, תשימי לי עוד, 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 ולא מבינים שכמה ששמים יותר לפעמים כל המוסיף גורע. ולכן זה חשוב, אם באמת רוצים שכבה דקה של מייקאפ, להשתמש במייקאפ שיש בו כיסוי גבוה. כי אם הכיסוי שלו נמוך ואני אשים ממש מעט, אז הוא בעצם לא עושה כלום. אם אני אשים משהו עם כיסוי גבוה ואני אשים ממש מעט, הוא עדיין יחסה, כיסוי של המייקאפ גבוה. הקרית הזאת שאת שמה את המייקאפ היא באמת ספוגית. Necessary. ברור, לגמרי, הספוגית כן. שאלה אני טובה. אני ישר יאללה עם הידיים. לא, שאלה ממש ממש טובה. הספוגית הספציפית הזו זה גם המותג שלי. אבל יש מלא ספוגיות בשוק, כאלה טובות יותר וכאלה פחות טובות, אבל בעצם כשהרטבתי אותה, כמו ששמת לב, הרטבתי אותה לפני, אז היא ממש נפוחה והיא לחה, ואז מה שבעצם קורה, היא מדקקת לי את המייקאפ תוך כדי שאני עובדת. אני אישית מאוד מאוד אוהבת ספוגית, אפילו קצת יותר ממברשות, עבודה עם מברשת הרבה פעמים יכולה פשוט להניח
יותר מדי מייקאפ. הלחות שיש לי מזה שרטבתי את הספוגית, בעצם עוזרת לי בתשטוש ובתקיקות של המייקאפ. וזה גם נעים על הפנים, לא? באמת, אני נרדמת, אשלי. זה כל כך נעימה לי, כל הדבר הזה. זה כמו מסאז' על הפנים כזה. את יכולה להירדם. רק אם אני נופלת, תרימי אותי. אז עד שאני יציבה. איפה שיש קצת אדמומיות או פיגמנטציה, שם בעצם מניחים, ואז מטשטשים כלפי החוצה. האזור הזה של הפנים שלך באמת באמת מושלם. הוא לא צריך מייקאפ. איפה ש... כן, סמים, זה באזור קצת של הלחיים סביב האף, איפה שיש קצת אדמומיות, אז אני מניחה פה, ורק עם השאריות אני מטשטשת כלפי החוצה. אם אני אתחיל קודם כל בנעניח את המייקאפ כאן, בסוף יישאר לי שכבה אהבה כאן, ואנחנו נראה את ההפרשים בין הפנים והצוואר, ואת זה אנחנו ממש לא רוצים. אני משתמשת בקונסילר, זה של נארס, אני פשוט לוקחת טיפה כבסיס על האפף. אני עוברת עכשיו לפלטה, ובגלל שלליה יש באמת שטח אפף מאוד גדול ומתוח ויפה, ואפשר לעשות איתו כל כך הרבה, אני לא הולכת לחסות את כל השטח הזה עם צבע כהה, אלא אני הולכת להדגיש באמת את הצורה הטבעית של העין שלה. אז אנחנו נתחיל עם הגוון הזה, זה חום בהיר אפרפר, וזה בעצם מה שיעזור לי להגדיר את המבנה. אני עוברת בווי החיצוני של העין ולתוך השקע של העין. עם עיניים כמו שלך לא צריך לדאוג להקטין אותה, בוא נגיד את האמת. באמת? אף פעם לא חושבתי שיש לי גדולות. זה לא... אתם משמע לא, היו לי אף פעם עיניים גדולות. רואים שאת מאוד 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 מטפחת את האור שלך, אז אני לא רוצה לחסות את זה או לשנות את זה, אני רק רוצה... מה שאנחנו אוהבות, אנחנו תמיד מדגישות, אני לא אוהבת להשתמש בביטוי לחסות באיפור. תראי, בהבדל נערות שיש כאלה שיש להם אקנה או שיש להם פיצונים שרוצים באמת לחסות את זה, גם יש נשים שסובלות בקטע הורמונלי, גם מפיצונים או פצעים או משהו כזה, אבל בשלב מאוחר יותר זה הופך להיות מפיצונים ומשומנים, ואם את יודעת כמובן לטפח את הרבה נגוד, אז זה הופך להיות כזה, זאת פתאום חריצים או נפיחויות במקומות מסוימים. ואז אומרים, יש משהו שכאילו קצת מוריד את הנפיחות ממתחת לעיניים, העסקיות מתחת לעיניים. את יודעת מהחריצים או כל מיני דברים כאלו. תמיד שואלים אותי אם יש איזה מוצר קסם כזה שעוזר עם בעיקר עם קיויות מתחת לעיניים, האמת הרבה שואלים אותי על זה. צערי אין יותר מדי, הדבר שהכי הכי הכי אפקטיבי והכי יעיל זה פשוט הזרקות לאזור הזה, בוא נגיד את האמת, מילוי גם כנגד קהות. כן, כל הקרמים האלה שכאילו לקהות וזה, לא. יש דברים שיכולים לתת תחושה שזה יותר בהיר, כמו שאת יודעת, נשים קונסילר וזה, אבל בסוף אין שום קרם שבאמת מעלים קהויות מתחת לעיניים. והכי גרוע שאת רואה את הקרמים ששמים מעל למחורה שקהה ויש לה קהות, ואז רואים את הקהות מבצבצת מבעד למקאפ, ואז זה יותר גרוע מהמת. נכון, הרבה פעמים זה באמת בחירה לא נכונה של קונסילר, הגוון פשוט לא נכון. ואז הוא הופך את הקהות לעוד יותר אפור. אני לאט לאט כל פעם לוקחת עוד קצת צללית ולאט לאט בונה את זה. זה בעצם הסיבה שייצרתי ככה את הפורמולה של הצלליות מט. הם בעצם מאפשרים לי לשים או שכבה מאוד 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 דקה עם מעט צבע, אבל אפשר כל פעם להוסיף עוד קצת ועוד קצת, וזה מטשטש בצורה כל כך קלה. אני קוראת לזה באמת כאילו dummy proof. גם מישהי שבאמת לא מבינה כלום באיפור, תצליח עם זה, כי זה לא יותר מדי פיגמנטי, שזה נתקע, וזה בעצם הפחד הרבה פעמים עם חומים וצבעים קיים. Sorry, שיחות הטלפון, sorry. Now I'm busy with Ashley. You know that we're both Canadians? I'm from Calgary, and you? I'm from Toronto. Oh, Toronto. אולי לא רוצה להתריסים, זה בסדר. Just tell me to make a wish. I'm gonna make a wish. האמת, אני מתלבטת, כי אני מאוד רוצה לשים צבע עלייך. אני קצת... כן, אה? צללית עלייך? כן. No way. כזה. טוב. אל תסחפי. כאילו, אני יכולה לזרום, אבל זה הכי קרוב שהלכתי, זה כזה. לא, נו, לאה. טוב שלא אמרת את זה. תגידי תודה באמת. יכלתי. או זה. מה את זה? את הזהב? אני רוצה להראות איך שבכל גיל לא צריך לפחד מי... להיות פעם עם הגיל. נשים שהן בגיל הנכון מפחדות מצבע. כן. נו. לא. האמת היא שפעם בזמני זה היה הצבע השולט. נכון. היו שמים את הפס התחלת הזה, ויש היום חברות בגילי שעדיין נתקעו ולא זזות מהכל הזה. אז אני לא אומרת שלא. נכון. אבל... תודה מה, אם הגעת כבר, זרמי. ואת בין לידות, אז אני זורמת. בין לידות. לפני שאני מגיעה לצבע הכתום מוזהב הזה, אני לוקחת קצת חום, נבנה את זה נכון. כי סתם לבוא ולהדביק ולהניח
צבע שהוא בולט על כל האפף, זה גם לא נכון, זה בכלל לא מחמיא. האמת היא שתמיד אני רואה במגזים, בתצוגות אופנה שלי, שיוצאות עם צלליות בצבע כזה, כמו שעכשיו הראית לי, הברונז הזה, ואני אומרת, יו, איך בא לי, ואני לא עושה את זה, ואני אומרת, טוב, בפעם הבאה, בפעם הבאה. וואי, איזה כיף להפר את העיניים שלך. I'm not just saying it. אני לא יודעת, אבל המצלמה הזאת שלך, תראה אותי ממש אחרת, הכל יפה. אולי זאת לא מצלמה. אולי, לא יודעת, אולי תביא לי מצלמה כזאת. אוקיי, את מוכנה לזה? אני לא מוכנה כלום, אני עוצמת עיניים. זה קורה. סופרייז! זה כל כך יפה לך, לאה, זה הגוון שלך, אני אומרת לך. אני מבקשת באירוע, לא, את אמרת שאת לא מסתכלת, באירוע שאני לא מגיעה, כשיחמיאו לך כולם על האיפור, שתגידי, זה הסיבה שאשלי לא יכלה להגיע, כי פשוט היפה אחרי שאיפרה אותי. אז את יודעת מה חשבו? שכל כך התעייפת בלהפר אותי, אני לא מוכנה בשום פנים ואופן. אני חושבת שזה מאוד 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 מובן. ויש גבול כמה אני יכולה לבקש מסבתא טובות. אוי, זה יפה זה! אוי, לאה, זה כל כך יפה. עוד לא סיימתי, אבל את אוהבת, נכון? תגידי. יאה. הלו, לאה שנייה, how are you? אני מתפעלת, I like it. באמת? אני אסביר לך למה הגוון הזה מאוד מחמיא לך, שתדעי. יש לך צבע עיניים שהוא hazel. איך אומרים את זה בעברית? כזה hazel. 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 אז הגוון העיניים שלך, הוא יכול לראות חום, הוא יכול לראות ירוק. תלוי מה נשים לידו. כתום וירוק הם בניגוד בגלגל הצבעים, ולכן אחד מקפיץ את השני. ברגע שאני מניחה דברים שהם כתומים עלייך, זה גורם לעיניים שלך לראות כאילו אור, ירוק, בהיר, אור. באמת? זה פעם ראשונה שאמרו לי. כן. את שמה צללית כזאת דומיננטית, כן. בצבע חלודה, בדרך כלל את הולכת על גוונים בשפתיים שהם בהירים, נכון? שהם מדהימים יותר, כן, יותר קרובים לגוון הטבעי שלך. בוא נגיד ככה, אפשר בהחלט... אם את אחת שמאוד אוהבת איפור ו-you can wear it, אפשר גם לשים עם זה ליפסטיק אדום. אני עושה את זה. את עושה לי איפור שהוא שונה. יקפיץ אותי מהשבלונה שאני נמצאת בה. בדיוק, ואני עדיין רוצה אבל שתהיה לאה שנירר. אני לא רוצה שתגיע היום לאירוע ואנשים יגידו, וואו, היא התחפשה היום לפורים, זאת לא היא. אני עדיין רוצה שיגידו, אומייגאד, לאה שנירר בגרסה הכי טובה שלה. לא מישהו אחר. איזה רף עמדת לעצמך, ואת לא פוחדת, וואי וואי וואי. זה מה שאני רוצה. הגרסה הכי טובה של לאה שנירר. שמעתם אותה? יאללה, זורמת. נתתי לך את הפנים, איך אומרים, בזרימה. הלוואי שיותר אנשים היו עושים את זה. זה מאוד קשה. לא, כי אסור להיות תקועים. זה מאוד מאוד קשה. זה מאוד קשה להיות תקועים, כי באמת לפעמים מפספסים, זה כמו כל דבר בחיים. אבל בתור מאפרת, זה אני חייבת להגיד, זה מבאס, שמגיעים ללקוחה, והיא כאילו אומרת, לא, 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 ככה אני מתאפרת ככה. עכשיו, הרבה פעמים המאפר רואה משהו שאת אולי לא רואה. לפעמים זה גם באמת יכול לחדש, להוציא אותך קצת מה... comfort zone. אני בתור מאפרת מאוד אוהבת לתת לאנשים, למאפרים אחרים לאפר אותי, כי אני לומדת מהם המון, כי הם פתאום רואים אותי שונה ממה שאני רואה את עצמי. בעצם בגלל שיש לך הלחמת ריסים, אנחנו לא נשים מסקרה, וגם מומלץ מאוד לא לשים אייליינר, כי גם מאוד קשה להוריד את זה גם בסוף היום. מתחת לעיניים אני הולכת לשלב משני גוונים אצלך, גוון שהוא קצת קטמטם, כדי לנטרל באמת את הסגלגלות. יש סגלגלות מתחת לעיניים שלא ידעתי? את ידעת, את פשוט לא ידעת לקרוא לזה סגלגלות. לא, סגול אני יודעת שזה סגול. נכון, אם אני אתן לך עכשיו מראה, את יכולה לראות שמתחת לעיניים זה לא כהות. יש שם גוון, מין אדמדם סגלגל. זה כמו ורידים כזה. זה בדיוק זה, זה הורידים. עכשיו, הורידים שלנו איזה צבע הם? כחולים. לא, עדיף לי מכחול יותר, סגלגל זה יותר נחמד. אבל זה בעצם זה, זה לא שיש איזשהו כהות, זה שיש לנו בעצם אור דק, ואנחנו רואים את השקיפות של הורידים. אז אנחנו משתמשים במשהו שהוא טיפונת פיצ'י, ממש קצת, רק על האזור איפה שבאמת יש את הסגלגלות. זה מה שמעלים ברגע את הסגלגלות הזאת. אחר כך אם אני רוצה להעיר את האזור הזה, אני משתמשת בקונסילר רגיל, בגוון שלך, של, כמו המייקאפ, אבל קצת יותר בהיר מה שנקרא. אפשר לראות איך ברגע זה פשוט העלים את זה. עכשיו נעיר טיפונת את האזור הזה. אני אוהבת מאוד להעיר את האזור הזה. היו עושים לי ככה עכשיו מסאז' על כל הגוף עם הספוגית הרכה. כאילו עשיתי לך כיסוי לא גבוה כרגע. לא, אבל הוא מרגיש לי נוח. לא הסתרתי לגמרי את האדמומיות על הסנטר, אני חיה עם זה בשלום, השאלה אם את כן. אדמומיות וסגלגליות, והפורטה, בקיצור יש לי את כל צבעי הקשת. Another touch. אז another touch זה זה, זה בעצם הקונסילר שהוא צהוב.
והצו אבות תעזור לי עם האדמומיות. בקיצור שהקונסילר, אם את לוקחת, אם את צריכה לקחת משהו מהבית שיחסה לך את הכל, הקונסילר הוא בהחלט יכול גם להיות בתור צללית ובתור... קונסילר זה החיים, זה הכל. זה יכול להיות מייקאפ, זה יכול להיות הכל. תחילים עם הפודרות. בין. עם הסמקים. אנחנו בוודאי יודעים שהרבה פודרה עלול לייבש לנו את הפנים, להוריד את הגלו, להבליט כמטוטים, ולכן אנחנו משתמשים גם בשקופה. אני לא אוהבת לשים את זה עם פאף כזה, אלא רק עם מברשת נקודתי בקטנה. אז אני, בניגוד להרבה אנשים, אוהבת להשתמש במברשת קטנטנה, קוראים למברשת הזו The Hi There, זה גם של המותג שלי. עם טיפונת מהפודרה השקופה הזאת של מק, היא נעדרת, קוראים לה אינבדרו. אין, לכל אירוע אני שמה, אני מרגישה קצת שומני, אני שמה מק, תודה. אני ממש בעדינות, שימו לב גם איך אני שמה את הפודרה, כי אני לא רוצה להזיז את כל מה שעכשיו עשיתי. אז ממש כאילו, בקושי את מרגישה אותי בטח. את די מרדימה, את יודעת, את ממש כאילו, זה לא רק להתאפר. האמת היא שאני מרגישה מאוד רילקסים, זאת אומרת שאני... סומכת עליך, שתדעי לך. זה מה שאני עושה עכשיו, זה הקונטור. מצאת את העצם הלסת שלי? בעצם, עצם הלסת. בלי שאני אעשה ככה? לא צריך, לא צריך. לא, באמת, לאה, ממש כיף להפיע את הפנים שלך, באמת. ואני לא מתחנפת סתם. A little Marc Jacobs. מכירה את הברונזר הזה? גם לזה הוא הגיע? מרק. כן. מרק. כל המברשות האלה. אז הייתה לי מתעלת. הביאה לי את כל המברשות והיא משנה לי בין מברשת כזאת למברשת כזאת. אני יאללה אחת, תעשי את הכל. מה ההבדל במברשת? לא, זאת מברשת לפודרה, וזאת מברשת לצללית, וזאת מברשת לגבות. נכון? אחת. לא, לא, לא. זה הסוד. זה סוד. זה מג'יק. קוראים למוצר הזה, מותג שקוראים לו Hourglass, Ambient Lighting Powder, בגוון Dim Light. זה עכשיו את נוסעת לחול, בספורה את קונה את זה. מג'יק. מג'יק למה? תראה, לוקחת קצת עם המברשת הגדולה, the huge brush, פשוט הופכת את זה כאן, זה נותן קצת צבע, הרבה גלו, אין אחת שמתאפרת אצלי שאני לא שמה לה את זה. בקיצור, את מלקטת. כן, אני כבר 8 שנים בוחנת כל מוצר אפשרי בעולם בערך, אז כן. אני אוהבת לשים את הגוון בשפתיים, ואז לשים את הסומק. כי הרבה פעמים, אחרי ששמנו סומק, שמנו גוון, צריך עוד סומק וזה, אני לא אוהבת לעבוד כפול. עכשיו היא תשים בשפתיים, לא יכולה לאכול יותר? שפתון, לא ליפסטיק, זה של פעם ליפסטיק. אז מה, אז לא נוכל יותר? לא. או ש... כן, כן. כזה לאכול? כן. אוקיי. הדעה שלי בנושא, זה שעדיף להתאפר לא בדברים מאוד מאוד עמידים. כי אז הם בכל זאת מתישהו מתחילים לרדת, ומאוד קשה לעשות טאצ'אפ, כי אז באמת השפתיים מרגישות מגעיל ששמים את הטאצ'אפ. כמו בוץ. בדיוק. אז אני אוהבת להשתמש בליפסטיק הכי פשוט, לא עמיד, ואז אפשר לעשות, לשים עוד קצת רגע לפני האירוע, בכיף, ואפילו תוך כדי האירוע, וזה מרגיש נעים ולא נראה קושי. ואת השפתון הזה פשוט לקחת. בדיוק. אם אני עכשיו אתשים לי שפתון... ליפסטיק שאין לי. נכון. ועכשיו אני ב8 בערב ונתקעתי בלי. אז אני אביא לך את הליפסטיק. תודה. הבנתם? זאת שאלה מכוונת. היא רצתה לקבל את הליפסטיק. זה נכון. אני תוחמת את השפתיים עם גוון שמאוד מאוד דומה פשוט לגוון שפתיים שלה. השימוש בעיפרון הוא בעצם חשוב גם אם הגוון הוא לא בולט לנו בעין, כי הוא בעצם שוב תוחם כדי שהאודם לא יברח באמת מהמקום. וגם עם העיפרון הרבה יותר קל לי פשוט קצת לשנות את הצורה של השפתיים אם אני רוצה. כי אין מה לעשות, אף אחת מאיתנו לא סימטריות לגמרי, ולפעמים יש שפה שצריך יותר לעגל, יותר לעבות וכולי. אז כאן אני קצת מעריכה לה את השפה העליונה. אף פעם לא להגדיל שפתיים מהחלק החיצוני שלהם. זה נראה נורא נורא מצחיק שמגדילים משם. אם מגדילים אז רק פה במרכז. הבאתי לך ליפסטיק. של פאטריק סטאר זה עם מק זה... תשמעי כל השמות האלה. ואני גאון, מלכת המברשות, ואין לי פה בתיק איפור שלי את מברשת השפתיים שלי. בחרתי גוון שהוא לא בהיר, אבל הוא מאוד דומה לגוון השפתיים שלה. ואז הוא יראה טבעי. הבעיה היא שזה נתקע וזה לא זה, זה כמו הרימל הזה שאי אפשר שלא יורד במים. בסדר, הבנו שזה לא יורד באותו ערב, הבנו, אבל אחרי זה, זה משפחתם. תשכחי עוד לא שמנו סומק. עוד סומק? בוודאי. תשמעו, יש פה תהליך. אם היית מראה לי את זה באיזשהו מקום, הייתי אומרת, over my dead
פייס. תקשיבי, את צריכה להעריך את זה מאוד שאני נותנת לך לשים צבע כזה עליי. קוראים לגוון גילדה, זה של נרס, וכשתאהבי את זה, אז את תקני את זה כשאת תהיי בחול. את לא מבינה איך הגוון הזה יפה עליי. יודעת מה היא עושה, הילדה הזאת, יודעת. מיה, בואי תראי איך היא פרה אותי. מבחינתי, המבחן האמיתי זה עם הבת שלה, מיה תאהב את זה. אתם יודעים איך זה נערות, הן מסתכלות, אימא. וואי, זה שזה? לא, באמת. זה משהו שונה לגמרי. בחיים לא הייתי עם צללית. לא הייתי דחקה. עם כזה של זר כזה. נכון? מה, את אומרת על הצללית, מיה? זה ערב דבר. כן. כן, יוצאת בערב. וואי, זה נעמים. באמת? באמת יפה. אשלי. אנחנו נסיים את הכל עם שפריץ קטן של הפריימר ווטר של סמשבוקס. זה גם כיף. What can I tell you guys? And you are ready. אשלי לא שומעת. אתם אוהבים? היא לא מקשיבה. תגידו לי את האמת, כן או לא? תודה רבה ליה שנירר שהסכמת להכניס אותי אל תוך הבית שלך ולהפר אותך לאירוע. באמת יש לאירוע היום. זה באמת לתת את הפנים שלך לידיים שלי באירוע אמיתי. וברגע שמרגישים נוח אז גם אין בעיה להעיז. נכון. ועזתי, תראו את התוצאה. מה אתם אומרים? אז תגידו לנו למטה בתגובות מה דעתכם על האיפור שעשיתי. לא חייבים לפרגן, אתם גם יכולים לרשום את האמת. אל תשכחו את זה. מה זה לא לפרגן? לא, לא צריך סתם לפרגן. אבל פרגון זה חלק מהחיים. כן, אבל שירשמו גם את האמת. אוקיי, את האמת. את האמת. את האמת. אם אתם לא אהבתם את האיפור, הכל טוב, אנחנו לא נעלב. ממש. אבל אהבתם את האיפור, תגידו את האמת. ברור. אם הייתם רוצים לראות אותנו עושות ביחד עוד סרטונים, גם את זה, תגידו למטה בתגובות ולא לשכוח ללחוץ לייק. אם אהבתם את זה שהערכתי את לאה כאן בערוץ שלי היום. תודה רבה שהייתם איתנו, אנחנו כמובן ניפגש בסרטון הבא. צ'או. ביי. תודה.